הוסיף לגבי השכחה לא ילבש שני מלבושים יחד, הכותב, כותב, כותבים ומוסקים גם משנה ברורה, כיוון שקשה לשכחה, אז ילבש אחד אחד, ולא ביחד, וכמובן שיש אומרים שיש לה, להקפיד גם לא לפשוט שתי בגדים ביחד, כיוון שזה קשה לשכחה כך כותב השולחן הטהור מקמרנה, כדאי לחוש מאוד מאוד, הוא הצדיק גדול. אחד הדברים שאדם תופר בגדיו כשהוא לבוש בהם, הרי זה קשה לשכחה, מה צריך לעשות, רבותיי? שישים קסם בפיו בשעת התפירה, ויאמר השם ישמרני מכל רע. כן? יש אומרים שישים איזה חוט ואז ילעס אותו, ובזה אה, הכל יסתדר. טוב. עוד דבר מאוד מאוד חשוב, שאדם רוצה שלא יגרום לו שכחה, שלא יסתכל באדם בשעת כעסו. אדם שמסתכל על אדם שכועס, זה משכח את, התלמודו, את תלמודו ועל זה הדרך. או אדם שקורא כתב שעל הקבר, זה גם קשה לשכחה. ואפילו שקורא רק בערעור, בלי להוציא מפיו, זה גם גורם לשכחה. אבל הכוונה... לאותיות בולטות, יש כאלה שעושים אותיות בולטות וזה לא טוב, שאז נגרמת שכחה, אבל אם האותיות חקוקות על האבן, אין שום בעיה לקרוא ואין שום בעיה להקפיד, לא, לא צריך להקפיד בזה. עכשיו, שאדם לא יעבור בין שתי נשים, או אישה לא תעבור בין שני אנשים, זה קשה גם לשכחה ושוכחים את הלימוד. כמובן המניעה לעבור בין שתי נשים זה דווקא כשהולך לבדו, אבל אם יש אדם אחד שהולך איתו, אין שום מניעה ועל זה הדרך. עכשיו, לגבי נעליים, אדם שלא יישן עם נעליים, למה? אז זה גורם תא מיטה, והסברנו את זה במקום אחר, הגמרא באומה, דף ע"ח, עמוד ב' שם היא כותבת, אבל שם כתוב, ויש אומרים שקשה לשכחה. אז צריך להיזהר, אמרנו גם לגבי נעליים, גם לתינוקות, שלא ראוי לישון עם נעליים, זה עלול לגרום לחרדות ולפחתים בעתיד, הנפש מאוד מפחדת מזה, אבל העניין שלנו שזה גם גורם לשכחה. חזק וברוך אבו.